אחי, פעם חשבת ללכת להתאמן באגרוף? באמת שחשבתי, אחי, אבל זה נשמע כזה משעמם ובזבוז זמן. אוקיי, למה אתה חושב ככה, אחי? בשבילי זה בזבוז זמן. אני אוהב הרבה יותר סוגי ספורט אחרים. קליסטניס, נינג'ה, חדר כושר, כדורגל, כדורסל. להמשיך? מבין אותך, אחי, אבל תן לי להסביר לך למה אני חושב שבאמת אגרוף זה לא כזה בזבוז זמן. סבבה, בוא תשכנע אותי. עכשיו ברצינות, אם אי פעם הרגשתם חוסר ביטחון עצמי, הרגשתם שהסביבה שלכם מורידה אתכם, שיש מישהו שאומר לכם אתם לא טובים ולא ידעתם איך להגיב, אוקיי? אוף, זה המקום בשבילכם. באמת, כל אחד. היכולת לדעת להגן על עצמי. עכשיו, אני רואה הרבה אנשים אומרים מה אם יוצא עלי סכין, מה אם זה. תקשיבו, תאמינו לי, זה קרה לי בחיים. אבל מה? אני יודע שאני יכול להיות הכי שלם עם עצמי, שאני עשיתי את הכי טוב שלי בשביל לדעת להגן על עצמי. וזה מלמד אותך גם להישאר רגוע במצבי לחץ. לכן אני ממליץ לכל אחד ואחת ללכת וללמוד אגרוף, אוקיי? אחלה כלי, זה מעולה. אתם לא רוצים לבזבז את החיים שלכם בתחושה שאתם בפחד, שאתם מפחדים מאנשים או whatever. אתם מוזמנים לרשום בתגובות, אגב. האם אתם מתאמנים אגרוף? ואם כן, מה זה נתן לכם?